אתם האנשים שפה היום הולכים ויוצרים את הדבר הזה. אתם השותפים הטבעיים והכרחיים ליצירה הזו, לצמיחה הקהילתית הזו. זה לקחת אנשים שהשתתפו בכתיבת הסיפור המשותף שלנו. אנחנו מבינים שאנחנו לא בתוך חלל ריק, ואנחנו פה כדי להשלים יחד אחד את השנייה למען הקהילה שלנו, למען דימונה. שאנחנו בגובה העיניים עם התושבים שלנו, שאנחנו יודעים מה הצרכים של התושבים שלנו. אבל מה אנחנו דורשים בתרומה? דבר אחד, משמעות. זה צורך קיומי בסיסי ועליון שגובע הכל. אז האם תהיו מוכנים לוותר על כוח ולהעניק את הכוח הזה לאנשים שרוצים להחליט עבור עצמם איך החיים שלהם נראה? וברגע שנבין שהתושבים הם שותפים שם והם יודעים יותר טוב, אנחנו נהיה יותר טובים.